חברים, מה קורה כאן לידור? הפעם אנחנו הולכים לדבר על צ'ילי אנטר, יותר נכון, היכרות ראשונית עם הצ'ילי אנטר. מי שלא יודע, עוד לא שמע, צ'ילי אנטר, אחד מתוכנות חקר השוק, הטובות המתקדמות ביותר בעולם, לדעתי בטופ 3. חשוב לי להגיד, אין לי שום זיקה או משהו שבא לי להכפיש תוכנה אחרת, בכלל, בכלל לא. כל אחד והעדפות שלו, כל אחד ומה שהוא רגיל, אני לא חושב שיש הבדלים כאלה משמעותיים בין תוכנות חקר השוק, באמת, אני לא רואה משהו יותר מדי משמעותי, אז אין לי פה שום דעה להגיד לכם, תשתמשו אך ורק בזה, ורק לא התוכנות אחרות, כל אחד שיעשה את מה שנוח לו, ומה שהכי טוב למה שהוא רגיל אליו. אני אישית משתמש בצ'ילי אנטר, אני משתמש גם בזיק מדי פעם, אבל צ'ילי אנטר זה היותר קומפורט זון שלי, זה כנראה גם הרגל של השנים, אבל זה הכל, וגם זיק ועוד הרבה תוכנות אחרות הן טובות מאוד לשימוש. אז בואו נתחיל. אז יש לכם צ'ילי אנטר בגרסה החדשה, עם הייצוב הזה, ויש לכם את צ'ילי אנטר עם הגרסה הישנה. אני אישית הולך להדגים לכם על הגרסה הישנה, כי יותר כיף לי, יותר נוח לי, פשוט ככה. אם אתם תרצו ויהיה ביקוש לעשות גם על הגרסה הזאת, אין לי שום בעיה להקליט לכם, רק תגיבו לי בתגובות כאן למטה, ואני אעשה את זה באהבה. אז בכדי להגיע לגרסה הישנה, לוחצים על לוג אאוט, ולאחר מכן, זה פשוט ייפתח אוטומטית, וזה הכל. אז שימו לב, יש לנו את לשונית המרקט ריסרצ' שמחולקת לספי, קטגורי, קיוורד, היסטוריקל, טרנדינג וסרצ' היסטורי. אני בעצם הולך לעשות לכם פה רפרוף מאוד מאוד זריז, ובסרטונים הבאים רק אז יהיה לכם את הבשר האמיתי של מה אני עושה תכלס, בסדר? אז לשונית הספי בעצם נועדה לרגל אחרי סוחרים. אחת מהשיטות הכי טובות להצליח באיבי זה לשכפל הצלחות של אחרים ולתת את הטאץ' האישי שלנו. אני יכול להגיד שאני למדתי ולימדתי את עצמי את רוב הידע שלי על ידי הלשונית הזאת. כי ברגע שראיתי סוחרים שהם עם כלום פידבקים ומצליחים למכור בערימות, אמרתי בוא נה, פה יש סוחר שזה לא החנות הראשונה שלו, זה אולי החנות השלישית שלו, החמישית, והוא יודע מה הוא עושה וממנו אני רוצה ללמוד. וליקטתי הרבה מאוד מוכרים, למדתי מה הם עושים, שכפלתי את ההצלחות שלהם, נתתי את הטאץ' האישי שלי, ופשוט פירקתי להם את הצורה, ובזכותם למדתי את רוב הידע שלי. אז אם אנחנו ניקח הצלחות של אנשים, מוצר מסוים, נשכפל אותו בחנות שלנו, או נחתוך במחיר, או פשוט ניתן אופטימיזציה יותר טובה, נצליח לשכפל את ההצלחות שלו, אנחנו רק צריך לשים פה יוזרנם של איזשהו משתמש באיביי, וזהו, איזשהו מוכר שאנחנו יודעים שהוא טוב, ואנחנו נקבל את כל הנתונים שלו מול העיניים שלנו. אנחנו הולכים לראות את זה ממש ממש בסרטונים הקרובים. קטגורי. קטגורי זה גם אחת מהלשוניות שאני מאוד אוהב להשתמש בהן. אני יכול לשים פה קטגוריה מסוימת באיביי, ופשוט לקבל את הדאטה, את היחס המרה, את האפקטיביות של הקטגוריה, את כמות המתחרים, מוכרים הכי טובים שם, מוצרים הכי טובים, פשוט ללקט ולשכפל הצלחות גם משם, גם על כל אחד מהלשוניות האלה. שוב, אני מדגיש, אני הולך להסביר יותר לעומק בסרטונים הקרובים. כמובן אפשר גם לשים את האייטם לוקיישן למדינה של מנה, אנחנו עושים את הדרופ, יותר נכון מהספק שאנחנו משתמשים, אם הספק מארצות הברית נשים פה, אם הוא מגרמניה נשים פה, אם הוא אלי אקספרס, סין, נשים פה, וככה נוכל להשתמש. מעבר לכך יש גם חיפוש על פי קיוורד, היסטוריקל אני פחות נוגע, טרנדינג, אנחנו הולכים לגעת בזה, סרצ' היסטורי זה כולה היסטוריית חיפוש, לא באמת צריך לגעת בזה יותר מדי. יש לנו גם את לשונית הריברס פאי שהיא מדהימה, ומה היא בעצם עושה? אנחנו יכולים לשים אסין של איזשהו מוצר באמזון, או ID של מוצר מוולמארט, או בכלל UPC, EAN, או איזושהי כותרת, לשים פה את הפילטור של מינימום ומקסימום פידבקים, וככה נוכל למצוא הרבה מאוד מוכרים. כל המטרה פה זה למצוא מוכרים דרך הריברס פאי, ובעצם לשכפל את ההצלחות שלהם. AliExpress Research, גם פה יש לנו פה אופציה, הרבה יותר נוחה, לעשות דרופ מאלי אקספרס. אני אישית יותר ממליץ על הגרסה החדשה, להשתמש עם האופציה של אלי אקספרס ריסרצ' שהיא הרבה יותר אופציונלית ומדויקת. האוטוסקן,
אני לא נכנס כזה, אם תראו את המוחים שאני עוקב אחריהם ולא בא לי, הם מטורפים, אבל האוטוסקן זה בעצם אופציה שבו אנחנו שמים את הטופ 20 מוכרים הכי חזקים שמצאנו, בין אם זה דרך הריברס פאי, בין אם זה דרך הקטגורי ריסרצ', שמים בפנים, ומה שזה עושה זה פשוט צורק אותם כל שבוע מחדש אוטומטי, ניתן לשים הגדרות מסוימות, איזה סוג מוכרים בא לנו, מינימום פידבקים, מקסימום פידבקים, מינימום מחיר, מקסימום מחיר, זה פשוט צורק לנו את כל המוצרים שלהם, וילביש לנו וישים לנו אך ורק את הטובים ביותר על פי הגדרות שאנחנו הגדרנו מראש. בא לנו מוצר שנמכר 3-4 פעמים בחודש, או 10 פעמים בחודש לפחות, יופיעו לי אך ורק מוצרים של 10 פעמים בחודש. בא לי מינימום רווח, אז יהיה מינימום רווח. בא לי מקסימום רווח, יהיה מקסימום רווח. זה יעשה לנו את החיים מאוד מאוד קלים. גם יש לנו את האקספורט אייטם, היא מאוד מאוד נוחה, לבלקים, גם עליה אני הולך להסביר לעומק, והוורוצ'ק, כמו שזה נשמע, וורוצ'ק, זה פשוט עוזר לנו לבדוק וורו בצורה מאוד מאוד קלה, ונוחה לשימוש, בסדר? אז אלו כל הלשוניות, יש גם את הגרסה החדשה שגם דרכה תוכלו לראות עוד לשוניות שהן קצת שונות דומות, אז חברים, בסרטונים הקרובים הולך להיות הרבה מאוד בשר, לא לשכוח, להמשיך לסרטון הבא, זה הולך להיות פלייליסט, זה סרטון פלייליסט, תמשיכו לסרטונים הבאים, תיישמו את הכל, סמכו עליי, אתם הולכים לראות תוצאות יפות, ואתם הולכים להבין שזה תחינת מים, לא להשתמש בתוכנות חקר שוק, אני לא אומר צ'יליאנטר, אלא בכלל. אז חברים, דבר שמאוד מאוד ישמח אותי, אם אתם תירשמו לערוץ היוטיוב שלי, שימו לב, תירשמו לערוץ, יש פה כל כך הרבה סרטונים שיוכלו לעזור לכם, יש את הפלייליסטים שהכנתי בשבילכם, כמו שאתם רואים פה, זה למשל קורס חקר השוק שלנו, יש את הפלייליסט עם 94 סרטונים חינמים, פשוט תהנו, ידע חינמי, וחבל, תירשמו לערוץ, אם תלחצו פה קליק אחד פה, אתם תגיעו לקבוצת הפייסבוק, קליק אחד פה תגיעו לאינסטגרם, לוואטסאפ שלי, כל מה שרק תרצו, וזה הכל חברים, אני מאוד מאוד אשמח גם שתעקבו אחריי באינסטגרם, זה נורא נורא יעזור לי, ויעזור לעוד הרבה אחרים להיחשף לכל התכנים שאני מעלה פה ממש מדי יום. אז חברים, תודה רבה לכולכם על ההקשבה, ודבר אחרון, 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 אם אתם רוצים לקבל ייעוץ חינם ממני, לקבל חשבון האיבה שלכם, או שתרצו לרכוש את הקורס שלי, המלא שגם הוא דרך אגב במחיר זול בטירוף, סנסו לי למספר הבא. אוהב אתכם בתיאור חברים, ושיהיה לנו מלא מלא בהצלחה.